והרי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן העם הגדול לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקרים עלינו גפי לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו ואותנו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. ישלח רווחה, ברכה והצלחה מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרנו בכתר ישועה ועטרת ניצחון, ויקוים בנו הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם, ילחם לכם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר, אמן. מי שבירך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, יברך את כל החטופים והחטופות, הנזקקים והנזקקות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ישילם מהרה לחיק משפחותיהם. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו באים לבני אדם, ויקוים בהם הכתוב, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון מרינה, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה, אמן ואמן. אמן.